ערב טוב וחג חנוכה שמח! כל הכבוד, ברוכים הבאים לכל המשתתפים בשמחה הגדולה של הדלקת נר שני של חנוכה. אתמול היינו פה וברכנו שלושה ברכות וקיימנו מצווה שלמה, אבל להיום זה לא מספיק. מה שעשינו אתמול היה די לערב ערב ראשון של חנוכה, היום נכנסנו ליום השני של החג, אנחנו צריכים להוסיף באור. אנחנו כדי להתחיל ולחמם את המנוע שנוכל לעלות ולהדליק את הנר השני, נקיים את הנאמר בתורה, כי נר מצווה ותורה אור. על ידי תורה אור נוכל לעלות את נר מצווה. אני רוצה להתכבד ולהזמין את כל הילדים החמודים שהתאספו כאן הערב, עד גיל בר מצווה, מוזמנים לעלות בזהירות רבה מצד ימין של הבמה, ולומר איתנו 12 פסוקי תורה. הפסוקים המיוחדים שאותם בחר הרבי מלובביץ' ממבחר פסוקי התנ"ך, והילדים האלה הפתיעו אותנו. תורה ציווה לנו, לנו משה, מורשה, קהילת יעקב, הידד לשני האור, מחיאות כפיים. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בכל דבדו חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הדבר מאוד באפיך ולבלחה לעשותו. הידד ללוי, ונעבור לפסוק הבא. ימים, יוסי, בבקשה. ישמח ישראל באוסף פירוש שכל מי שהוא מזרע ישראל אנחנו ניגשים לברכות, אבקש מכל הגברים לחסות הראש ומכל הקהל, כולל הילדים החמודים, להגיד אמן אחרי הברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. שעשית לאבותינו
מוזמנים לעשות מעגל ריקודים גדול יחד עם ברורי הישיבה. חנוכה, חנוכת מקדשנו